בכפר קטן בפרס העתיקה גרו אב ובנו. היה להם חמור אחד, זקן אבל נאמן. יום אחד החליט האב לצאת עם בנו לשוק בעיירה הסמוכה. האב שם את שקי הבגדים על החמור, והשניים החלו ללכת לצידו. בדרך חלפו ליד קבוצת אנשים שישבו תחת עץ תאנה. אחת הנשים לחשה, איזה טיפשים, יש להם חמור והם הולכים ברגל. האב הביט בבנו, משך בכתפיו ואמר, נראה לי שיש בזה משהו, תעלה אתה קודם. הבן טיפס על גב החמור והם המשיכו בדרכם. אחרי זמן קצר עברו ליד כמה זקנים שישבו בצד הדרך. אחד מהם מלמל בקול, תראו את הנער הזה, הוא רוכב לו בנוחות, והזקן הולך ברגל. כבר אין כבוד למבוגרים בעולם. מלא בושה, הבן החליק מהחמור בחוסר נעימות, והאב עלה במקומו, ואז המשיכו ללכת בדרכם. הם עברו ליד באר, ושם עמדו נשים עם כדי מים. אחת מהם נדהמה, איך הוא לא מתבייש? הוא רוכב, והילד הצעיר רץ אחריו. האב מיד נעצר. טוב, הן צודקות, אולי נעלה שנינו וזהו? שניהם טיפסו על גב החמור והמשיכו. בכניסה לעיירה עמד מוכר תבלינים וצעק, תראו אותם, שניים על חמור זקן אחד, אכזריות שאין לה גבול. האב והבן החליפו מבטים נבוכים, ואז ירדו מהחמור. הם כבר היו כל כך מבולבלים מהדיבורים של כולם, עד שהאב הציע ברצינות, אתה יודע מה? אולי פשוט נסחב את החמור על גבנו. וכך, האב מקדימה, והבן מאחור, התחילו לשאת את החמור על כתפיהם לעיני כולם. הרחוב התמלא בצחוק, ילדים רצו אחריהם, סוחרים צעקו, אנשים הצביעו, תראו, האנשים סוחבים חמור. הבן לחש בבושת פנים, אבא, אני כבר לא יודע מה נכון. האב עצר, הניח את החמור על הקרקע, הביט בבנו ואמר, בני, נראה לי שלמדנו עכשיו שיעור חשוב. אם תקשיב כל הזמן לדעות של אחרים, תמצא את עצמך משנה כיוון בכל רגע, כי תמיד יהיה מי שיעביר ביקורת, לא משנה מה תעשה. מי שמקשיב רק לרעש מבחוץ, מאבד את הקול הפנימי, ומי שמקשיב לקול הפנימי, מוצא את הדרך שלו,